על הראש, על הכתפיים, 1, 2, 3. היי! למעלה, למטה. למעלה, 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 למטה. 1, 3. 1, 3. קוקו. איפה איתי? קוקו. איפה איתי? קוקו. למעלה, למטה. למעלה, למטה, למעלה, למטה, למעלה, למטה. 1, 3. הוא רוצה מעצמו. צא לבד, תראה אותך. עוד פעם, מוכן? ו... ידיים למעלה, על הראש, על הכתפיים, 1, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. מתפקע. אתה אוכל? אתה אוכל? אוי. קוקו. איפה איתי? הנה איתי. איפה איתי? הנה איתי. איפה איתי? קוקו. השיניים האלה הורגות. איפה הידיים שלך? למעלה? למטה. למעלה? למטה. למעלה? למטה. 1, 3. 1, 3. וקוקו. איפה איתי? הנה. איפה איתי? אנחנו עובדים על החגורת כתפיים ככה.